שלום וברכה, מסכת ברכות, דף ממהי עמוד א'. נתחיל בעזרת השם, פרק שביעי. אומרת המשנה, שלושה שאכלו כאחת חייבים לזמן. שלושה שאכלו ביחד חייבים לזמן, הכוונה היא לזמן את עצמם לברכה. שאחד יגיד לכולם, בואו נברך יחד. זה חייבים לזמן. אכל דמי, מה קורה אם אחד מהם אכל דמי, תבואה שאנחנו לא יודעים, האם הפרישו ממנה תרומות או מעשרות או לא? דמי, מה זה? האם הפרישו או לא הפרישו? מעשר ראשון שנתלה תרומתו, הלוי מקבל את המעשר הראשון. ממנה הוא צריך להפריש עוד תרומה, תרומת המעשר הראשון, שאותה הוא צריך לתת לכהן. מה קורה אם הוא אכל מעשר ראשון שכבר נטלו את תרומתו? לכאורה אין פה שום בעיה, אז אפשר לאכול, למה שאי אפשר יהיה לזמן איתו? הגמרא תסביר כל אחד ואחד מהמקרים הללו. מעשר שני והקדש שנפדו. אם אדם גר רחוק מירושלים, הוא לא יכול להעלות את פירות המעשר השני או את ההקדש לירושלים, הוא פודה אותם בכסף, את הכסף הוא מעלה לירושלים, שם הוא קונה בשר ויין ויכול לאכול אותם בירושלים כמעשר שני. אומרת המשנה, מעשר שני והקדש שנפדו, גם איתם אפשר לזמן אם אדם אכל אחד מהם. והשמש שאכל כזית, השמש זה בלשוננו אפשר להגיד המלצר, מי שמשמש ועומד על הסעודה. אז גם אם השמש הצטרף לסעודה ואכל, גם איתו זה נחשב שהוא אכל איתם ואפשר לזמן איתו. והקוטי, קוטי זה לא ממש גוי, קוטים הם גרי עריות, הגמרא, אנחנו נעסוק בזה קצת אולי בגמרא, והקוטים הללו גם אם הצטרפו לסעודה, אפשר לאכול איתם ולזמן איתם. מזמנים עליו. אבל, אומרת המשנה, אכל תבל, ותבל הכוונה היא תבואה שאנחנו יודעים בוודאות שלא הפרישו ממנה תרומות ומעשרות. הוא מעשר ראשון שלא נתלה תרומתו, הוא עדיין אצל הלוי, אבל הוא לא נתן ממנה את תרומת המעשר. הוא מעשר שני והקדש שלא נפדו, והם לא בירושלים ואי אפשר לאכול אותם, והשמה שאכל פחות מכזית, והנוכרי, לא קוטי, אלא נוכרי, גוי גמור, אין מזמנים עליו. אומרת המשנה, נשים ועבדים וקטנים אין מזמנים אליהם, הכוונה היא הם לא מצטרפים לזימון. עד כמה מזמנים? שאומר רש"י, כמה יאכל מהם ויתחייב בזימון? האם כל כמות מצטרפת לזימון? אז יש פה מחלוקת. התנא קמא אומר כאן עד כזית, רבי יהודה אומר עד כביצה. עד כביצה לא מצטרף לזימון. מכביצה ואילך מצטרף. אומרת הגמרא, מינה נעימי לי, איך אני יודע ששלושה מזמנים יחד? אמר רב אסי דאמר קרא, גדלו להשם איתי ונרוממה שמו יחדיו. אחד אומר גדלו להשם איתי, גדלו זה הוא פונה לרבים, מיעוט רבים תמיד זה שניים, זאת אומרת בסך הכל הם שלושה, גדלו להשם איתי ונרוממה שמו יחדיו. רבי אבאו אמר מהכה, כי שם השם אקרא, הבו גודל אלוהינו. הבו, הכוונה היא, אתם תביאו גודל לאלוהינו. שוב, אני קורא, אתם מביאים, ביחד זה שלושה. אמר יוחנן בר אבא, מניין לעונה אמן שלא יגביה הקולו יותר מן המברך? מי שעונה אמן, לא, אסור לו להגביה קולו יותר חזק ממי שבירך, מהסף הקול של המברך, שנאמר, גדלו להשם איתי. הוא נרוממה שמו יחדיו, איתי, יחדיו, מבטא את זה שאנחנו צריכים שזה יהיה באותה הרמת קול. אמר רבי שמעון בן פזי, מניין שאין המתרגם רשאי להגביע קולו יותר מן הקורא. פעם היה להם מתרגמים, היה להם אנשים שהיו מעבירים לציבור את הדברים בלשון יותר פשוטה, בלשונם שהם מדברים בה. אז המתרגם, אסור לו להגביע קולו יותר מן הקורא. מאיפה יודעים את זה? ההוכחה כאן ממש מופלאה. שנאמר, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. לכאורה משה הוא זה שמדבר והאלוהים כביכול הוא זה שמתרגם כאן. וכתוב, האלוהים יעננו בקול, שאין תלמוד לומר בקול. ומה תלמוד לומר בקול? בקולו של משה. הכוונה היא כביכול, הקדוש ברוך הוא ענה בקולו, הכוונה היא בהרמת הקול של משה, ולא מעבר לכך. מכאן לומדים שהמתרגם לא יגביה קולו יותר מן המברך. תניא נמי אחי, בברייתא כתוב גם כך, אין המתרגם רשאי להגביה קולו יותר מן הקורא, ואם אי אפשר למתרגם להגביה קולו כנגד הקורא, זאת אומרת, אם הקורא קורא בקול מאוד גדול, והמתרגם לא יכול כל כך להגביה את קולו, ימעך הקולו, הקורא, קולו, ויקרא. אז הקורא צריך טיפה להנמיך כדי שהמתרגם יוכל להיות בקולו. הכוונה היא לא רק שאסור להגביה קולו יותר, אלא גם לא להנמיך יותר. זאת אומרת, צריך שזה יהיה בקול שווה. אומרת הגמרא, איתמר, שניים שאכלו כאחת,
פליגי, רב ורבי יוחנן. האם שניים שאכלו, לא שלושה, שניים שאכלו מותר להם לזמן, והם רק לא חייבים בזימון כמו שלושה, או שבכלל אסור להם לזמן? אומרת הגמרא, חד אמר, אנחנו עוד לא יודעים מי, הגמרא תנסה בהמשך לברר, מי אומר שאם רצו לזמן, מזמנים, וחד אמר, אם רצו לזמן, אין מזמנים. או רב או רבי יוחנן, אחד אומר, יכולים לזמן אם רצו, והשני אומר, לא, גם אם רצו, לא יכולים לזמן. תנן אומרת המשנה, שלושה שאכלו כאחד חייבים לזמן. אומרת הגמרא, שלושה אין, שניים לא. כך מהמשנה בפשטות, כתוב במשנה שלושה, סימן ששניים לא. אומרת הגמרא, לא, התם חובה, החרישות, הדיון שלנו, האם מותר להם לזמן, לא אם הם חייבים. המשנה עסקה בחובה, אי אפשר להוכיח מהמשנה לגבי שניים. תשמה, אומרת הגמרא, שלושה שאכלו כאחת חייבים לזמן, ואין רשאים לחלק. זאת אומרת, אם אתה אומר שלשניים מותר לזמן, למה אסור לשלושה להתחלק לשניים ואחד? אומרת הגמרא, שלושה אין, שניים לא. אומרת הגמרא, שאני הטעם דקבעו להו בחובה מעיקר. אתה יודע למה אסור להם להיחלק? לא בגלל שאולי אחד יישאר בלי זימון, אלא בגלל שהם שלושה והם קבעו את עצמם בחובה. אחרי שקבעת את עצמך בחובה, אתה לא יכול לרדת לדרגת רשות ולזמן בשניים. אומרת הגמרא, תשמה, השמה שהיה משמש על השניים, הרי זה אוכל עמהם, אף על פי שלא נתנו לו רשות. באופן פשוט, מלצר שפתאום יושב ויוכל איתך, זה דבר לא נעים וזה לא מקובל לעשות דבר כזה. שמש לא אוכל עם המסובים, אבל כיוון שהשמש הזה משלים להם לזימון, לא אכפת להם שיצטרף אליהם. היה משמש על השלושה, הרי זה אינו אוכל עמהם. אלא אם כן נתנו לו רשות, אבל אם זה שלושה לא צריכים אותו לזימון, ממילא אסור לו לאכול איתם, אלא אם כן נתנו לו רשות. אומרת הגמרא, אם כן, מה משמע מכאן? ששניים לא יכולים לזמן, כי הרי הם עתירים לשמש לאכול עמהם כדי לזמן. אומרת הגמרא, שאני הטעם, דניחא להו דמקבע להו בחובה. בסדר, גדול המצווה ועושה אומר רש"י. גם שניים יכלו לזמן, אבל זה רק רשות. אנחנו מעדיפים לחייב את עצמנו ולברך בשלושה, לכן אנחנו מתירים לשמש לאכול יחד איתנו. תשמע, אומרת הגמרא, נשים מזמנות לעצמם ועבדים מזמנים לעצמם. נשים ועבדים וקטנים, אם רצו לזמן, אין מזמנים. נשים לבד יכולות לזמן, עבדים לבד יכולים לזמן. נשים ועבדים ביחד זה משום פריצות ואסור להם לזמן ביחד. אומרת הגמרא, והא מאנשי כתרי גברי דמיין. אומר רש"י, לעניין חובה, אפילו 100 נשים לא מתחייבות, כמו 2 אנשים, גברים שלא מתחייבים. רק 3 גברים מתחייבים, ואפילו 100 נשים לא מתחייבות. זאת אומרת, אתה אומר, רואה, שנשים הם כמו 2 גברים, ומה כתוב כאן? אומרת הגמרא, נשים מזמנות לעצמם, ועבדים מזמנים לעצמם. זאת אומרת, 2 כן מחויבים בזימון, ויכולים לזמן אם רצו, כי 100 נשים הם כמו 2 גברים, ואתה אומר שהם יכולות לזמן. אומרת הגמרא, לא, שני הטעם דאיקה דעות. דעות זה דבר, הגדרה מעניינת למה שהגמרא רוצה להגיד. אומר כאן רש"י, דאף על גב דלעניין חובה אינם חייבות, באמת 100 נשים לא חייבות. אבל עניין רשות, דעות 3 חשיבי להודות. זאת אומרת, אתה צודק שהן לא חייבות בזימון. אבל כיוון ש100 נשים מברכות ביחד, יש דבר כזה שנקרא דעות. הכוונה היא, כאילו, ומלא הארץ דעה את השם. כביכול יש כאן העצמה והרבייה של השבח להשם. ובשניים זה לא קיים. שניים לבד, 2 גברים לבד שיושבים, אין כאן דעות. אבל 100 נשים, בוודאי שיש כאן דעות. לכן שם כתוב שמזמנות. אבל לגבי 2, זה עדיין לא מלמד אותי שום דבר. אומרת הגמרא, אי אחי, אי מסייפה, נשים ועבדים אם רצו לזמן, אין מזמנים, אמי לא ואי כדעות. אומרת הגמרא, אז למה לא התארת לנשים ועבדים לזמן ביחד? הרי יש שם דעות. אומרת הגמרא, שאני הטעם משום פריצותה. באמת היה צריך לאפשר להם, רק משום בעיית הפריצות, אנחנו לא מאפשרים להם. אומרת הגמרא, תסתיים דרב דאמר, אם רצו לזמן, אין מזמנים. מקודם אמרנו, אחד אמר כך ואחד אמר כך, לא ידענו מי אומר מה. אומרת הגמרא מציעה עכשיו שרב הוא זה שאומר שאסור להם לזמן בכל מצב, גם אם רצו, בשניים. למה? דאמר רב דמיא בר יוסף אמר רב, שלושה שאכלו כאחת, ויצא אחד מהם לשוק, קוראים לו ומזמנים עליו. זאת אומרת, אם שניים ישבו לאכול, אם שלושה ישבו לאכול, פתאום אחד מהם יצא והלך לשוק. אז קוראים לו, זאת אומרת, לא צריכים להחזיר אותו אליהם, אבל מישהו רץ אחריו, אומר לו, תשמע, השניים שאכלו איתך מזמנים, והוא מזמן ביחד איתם. אומרת הגמרא, תם עד קוראים לו, הלא קוראים לו לא. אומרת הגמרא, למה צריך לקרוא לו? אם אתה אומר ששניים יכולים לזמן, למה צריך לקרוא לו? אז עונה הגמרא את התשובה שכבר אנחנו מכירים, שאני הטעם דאקבעו לו בחובה מעיקר, שוב, זה לא מוכיח לך לגבי שניים שאכלו לבד. אם אכלו 3, נקבעו בחובה, ועכשיו אסור להם להיפרד.
אלא תסתיים דרבי יוחנן ודאמר, אם רצו לזמן, אין מזמנים. למה? עכשיו אומרת הגמרא, טוב, אז רב זה לא מסתדר, כי זה לא מוכיח לי שרב אומר שאסור לשניים לזמן, אז אולי רבי יוחנן הוא זה שאומר שאסור לשניים לזמן. למה? דאמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, הוא בעצמו, שניים שאכלו כאחת. אחד מהם יוצא בברכת חברו. זאת אומרת, שניים שאכלו כאחת, שוב, לא שלושה אלא שניים, אחד יכול לברך, והשני יענה אחריו אמן. שואלת הגמרא, מהי כמה שמלה? ואבינן בה, שאלנו, מהי כמה שמלה? אנחנו יודעים שאחד יכול להוציא את חברו בברכות. תנינה, שמע ולא ענה, יצא. אנחנו יודעים שאחד שמברך, שומע ומתכוון לצאת, גם אם הוא לא עונה כלום, לא ענה אמן, אפילו ככה יצא ידי חובה. ואמר רבי זעירא, לומר שאין ברכת הזימון ביניהם. כל מה שהוא בא לחדש, זה לא שאחד יכול להוציא את חברו בברכות, זה אנחנו יודעים. אלא שהוא לא יכול לזמן, אלא רק מוציא את חברו. לא מזמנים, אלא מוציאים בברכה. תסתיים, אומרת הגמרא. זה באמת מתאים. רבי יוחנן אומר את המימרה הזאת, סימן שהוא זה שאומר שאפילו אם רצו, לא יכולים לזמן. אמר לרבה ברבונה, לרב הונה. רבא ברב הונא אומר לבנו, זו שיחה בין אבא לבין בנו. והרבנן דעתו ממערבה, אמרי, אותם חכמים שבאו ממערבה. עכשיו צריך לזכור, רבי יוחנן הוא זה שבא מארץ ישראל. רבי יוחנן הוא איש מערבה. והרבנן דעתו ממערבה, אמרי, אם רצו לזמן, מזמנים, אומרת הגמרא. מה אליו, דשמיע לו מרבי יוחנן? מאיפה הם שמעו את זה? רבנן דעתו ממערבה. רבנן שבאו מארץ ישראל. מי שם? רבי יוחנן. אז כנראה ששמעו ממנו ששניים, כן, אם רצו לזמן, מזמנים. אומרת גם, מה אליו? דשמיע לו מרבי יוחנן. אתה חושב ששמעו את זה מרבי יוחנן? לא. דשמיע לו מרב, מקמי דנחית לבבל. גם רב, אמנם רבי יוחנן הוא איש ארץ ישראל, אבל רב גם היה בארץ ישראל, ואחרי זה עלה לבבל. כך שאם הם שמעו ששניים שרצו לזמן, מזמנים באמת, זה לא שום בעיה, הם שמעו את זה מרב לפני שהוא עלה לבבל. גופה, רק למסקנה נגיד שרבי יוחנן הוא זה שאמר, כן, אם רצו לזמן אין מזמנים, ורב הוא זה שמתיר לשניים לזמן. גופה אומרת הגמרא, אמר רב דימי ברב יוסף, אמר רב, שלושה שאכלו כאחת ויצא אחד מהם לשוק, קוראים לו מזמנים עליו. זאת אומרת, לא צריך להחזיר אותו לאכול ביחד איתם, או לשבת ביחד איתם, אלא אפילו אם הוא רחוק, ברגע שהוא יודע שהם מזמנים באותו זמן, יכול לזמן ביחד איתם. אבל אמר אביי, והוא דקרו לי ועלי, בתנאי שהם שיכולים, הוא יכול לשמוע אותם מזמנים. הם קוראים בקול גדול, רבותיי נברך, והוא שומע אותם כשהם מזמנים. אומרת הגמרא, אמר מרזוטרא ולא אמרן אלא בשלושה, אבל בעשרה אדנאיטי, כל מה שאמרנו עכשיו שאפשר שהוא לא יהיה ביחד איתם בשעת הזימון, זה רק אם הם שלושה, אבל בעשרה, עד שהם כולם באים לשבת על אותו שולחן. מתקיף לרב אשי, עד הרבה, איפכה מסתברו. אומר לו רב אשי, מר ברב אשי, מה פתאום? הרבה יותר מסתבר הפוך. תשעה נראים כעשרה. אם אחד חסר בעשרה אנשים, לא מרגישים. אז יושבים תשעה, הוא יכול להישאר בשוק. אבל שלושה, שניים, אין נראים שלושה. שניים שיושבים וחסר אחד, זה בולט מאוד. אומרת הגמרא, ואילכתא כמרזוטרא. מה היא טעמה? כיוון דבאי להדקורי שם שמיים, בציר מעשרה, לאו אורח ערה. למרות זאת, מר זוטרא צודק, כיוון שכאן יש הזכרת שם השם, נברך לאלוהינו שאכלנו משלו, לא מזכירים שם שמיים בפחות מעשרה שיושבים ביחד. אמר אביי, נקיטינן, שניים שאכלו כאחת, מצווה לחלק. לחלק, הכוונה היא שכל אחד יברך לעצמו. תניא נמי אחי, שניים שאכלו כאחת, מצווה לחלק. במה דברים אמורים כששניהם סופרים? שניהם יודעים ושניהם חכמים ויודעים לברך לבד. אבל אחד סופר ואחד בור, סופר מברך ובור יוצא. אם רק אחד יודע לברך, אז כמובן שמצווה שהוא יברך והשני יענה אחריו אמן. אמר רבא, המילתא אמרי טענה, את הדבר הזה אני אמרתי, ואיתמרה משמי דרבי זעירא כבתיו, וגם שמעתי את זה וזה נאמר משמי דרבי זעירא, בדיוק כמו שאמרתי. מה הוא מתכוון? שלושה שאכלו כאחת, אחד מפסיק לשניים, ואין שניים מפסיקים לאחד. זאת אומרת הגמרא, דרך ארץ יש כאן. מה דרך ארץ? אם שניים רוצים לברך, ואחד עדיין לא סיים, אז הוא עוצר את אכילתו, יענה להם לברכת זימון. אבל אם אחד רוצה לברך, ושניים לא סיימו, הם לא צריכים להפסיק אכילתם, בשביל האחד. יש כאן סברה הגיונית. אומרת הגמרא, ולא, והרב פאפה, אפסי לכלי לאבא מרברי, איהו וחד. אומרת הגמרא, אבל הנה יש סיפור אחר, שהנה רב פאפה הפסיק בשביל, בשביל אחד. זאת אומרת, אנחנו אמרנו שאחד לא, מפסיק בשביל שניים, ושניים לא מפסיקים בשביל אחד. ופה קרה הפוך, רב פאפה שהיה יחיד, הפסיק, הוא רצה לזמן והפסיקו לו. אומרת הגמרא,
שני רב פאפה די לפני משורת הדין הוא דעבד. רב פאפה הוא עשה לפני משורת, באמת הוא לא היה צריך להפסיק בשביל אחד, אבל כיוון שהוא הוא נהג לפני משורת הדין והחליט להפסיק, זאת לא הוכחה שהדין הוא ככה, הוא עשה לפני משורת הדין. אומרת הגמרא, יהודה בר מרימה ומר בר רב אשי ורב אחא מדיפתי, שלושתם קרחי ריפתא בהדי הדדי, קרחו ואכלו לחם ביחד, לא אבי ברוחד אבי מופלג מחברי לברוך אליהו. הם אכלו ביחד ולא היה בהם אחד שהיה יותר מכובד או יותר חשוב מחברו. אומרת הגמרא, אמרי הדתנן, בסוגריים, במקום כל הסוגריים צריך להגיד אמרי, אמרי הדתנן, שלושה שאכלו כאחד חייבים לזמן, הנמי לאיך דאיקה, אדם גדול, אבל לאיך דחי הדד איננו, חילוק ברכות עדיף. הם סברו כך, דבר מעניין מאוד, הם אמרו תשמע, אם זה שלושה אנשים שאחד מהם גדול, אז אחד מזמן והם עונים לו. אבל אם שלושתם באותה דרגה ובאותה רמה ואין אחד חשוב מחברו, כל אחד יברך לעצמו. והם באמת בירחו, ברך איניש לנפשי. אחרי זה עטו לקמי דמרימר, באו לפני מרימר, אמר לו, ידי ברכה יצאתם, ידי זימון לא יצאתם, עשיתם לא בסדר, ואין עניין שאחד יותר חשוב מחברו, שלושה שאכלו תמיד צריכים לזמן. וכי תאמרו נהדר ונזמן, ואולי תגידו טוב, אז עכשיו אולי נשב ונזמן, אין זימון למפריע, אין דבר כזה זימון למפריע. באו מצען כשהם מברכים, מה הוא אומר אחריהם? אם אדם לא אכל, הוא מוצא שלושה אנשים שיושבים ומזמנים, האם הוא צריך לענות משהו או לא? אומרת הגמרא, רב זביד אמר, ברוך הוא מבורך. זאת אומרת, הוא לא יכול להגיד, נברך לאלוהינו שאכלנו, או נברך, ברוך שאכלנו משלו. הוא לא יכול להגיד, כי הוא לא אכל. מה הוא יגיד? ברוך הוא מבורך. רב פאפה אמר, עונה אמן, רק אומר אמן. אומרת הגמרא, והם לא חולקים, ולא פליגי. הדה השכחינו דקאמרי נברך, והדה השכחינו דקאמרי ברוך. אם הם אומרים נברך, זאת אומרת הם בתחילת הזימון, אז הוא יגיד ברוך ומבורך. אם הם כבר אמרו נברך, והם אומרים ברוך שאכלנו, אז הוא מחכה שהם יסיימו ויגיד אמן. השכחינו דקאמרי נברך, אומר ברוך ומבורך. השכחינו דקאמרי ברוך, עונה אמן, כפי שאמרנו. תני חדה, עונה אמן אחר ברכותיו, הרי זה משובח. אדם שמברך ברכה, אומר אמן, משובח מאוד. ותני יעידך, הרי זה מגונה. אומרת כמו, לא קשיה. הבבוני ירושלים, הבשאר ברכות. בבוני ירושלים, כדאי להסתכל כאן ברשי, זה מעניין מאוד. כשזה סוף הברכות כולם, ראוי לענות אמן אחר ברכותיו. בבוני ירושלים, מכירים את זה ממקומות נוספים. אבל כאשר הוא לא בסוף ברכותיו, אלא סתם ברכה, לא יענה אחרי עצמו אמן. אביי ענה לבקלה, כי היכי דלישם ופועלים ולקיומו, דעתו ואמיתיו לאו דאורייתא. דעתו ואמיתיו זה ברכה שהוסיפו מאוחר יותר, זה לא מהברכות דאורייתא של ואכלת וסבעת וברכת. לכן כשהוא יגמר בוני ירושלים אמר אמן בכל, כדי שהפועלים שצריכים לחזור לעבודה יקומו וילכו ולא יגידו דעתו ואמיתיו. רב אשי ענה לבלחישה, לעומת זה רב אשי אמר את זה בשקט יותר, למה? כי היכי דלא נזלזלו בטוב אמיתיו, כדי שלא יבואו לזלזל בטוב אמיתיו, והיה אומר את זה בשקט, והיה מסיים כנראה את ברכתו כולה, וגם מי שאכל איתו. עד כאן.